שאף אחד לא יכול לדון את האדם האחר, רק הקדוש ברוך הוא יכול לדון. ולמדוע? כיוון שחזל, כך רבנו מדייק, שחזל אומרים, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אומר, ומי יכול להגיע למקומו של החבר? רק הקדוש ברוך הוא שנקרא מקומו של עולם. הוא יכול להגיע למקומו של, של האדם, ולכן בראש השנה רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ראש השנה. הכוונה שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ראש השנה, ראש השנה, הכוונה רק הוא יכול לדון את העולם. וזה מובן, כי מכיוון שלדון את השני, כמו שחזל אמרו, אל תדון את חברך עד שתגיע, עד שתגיע למקומו. מה הכוונה עד שתגיע למקומו? שתדע מה השורש שלו בבריאה, באיזה איבר הוא היה באדם הראשון, איזה תיקונים הוא צריך לתקן בעולם. תודה רבה. מה כל הגלגולים שלו, מה הניסיונות שלו, מה הכוחות שלו, מי יכול לדעת כזה דבר? רק הקדוש ברוך הוא יכול לדעת כאלה דברים. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לאיוב, שהיה לי איוב טענות, אז הקדוש ברוך הוא דיבר עם איוב. אז מה הוא אמר לאיוב? איפה היית ביוסדי ארץ? אתה יודע את כל מהלכי הכוכבים, אתה יכול להזיז כוכבים, אתה יכול להמשיך השפעות בעולם. אז רבנו אומר את זה לנקודה של לדון את השני, לכן רק הקדוש ברוך הוא יכול לדון. אבל אומר רבנו, אומר פה חידוש, רבנו אומר פה חידוש, רבנו אומר, ויש צדיקים גדולים, ודאי שרבנו מתכוון על צדיקים מאוד מאוד גדולים, שהם נקראים אוחזים בכיסא הכבוד, ומותר להם, ולא רק שמותר להם, גם הם יכולים לדון את העולם. וזה העניין שרבנו אמר, הראש השנה שלי עולה על הכל, מכיוון שרבנו, כשהוא אמר את התורה הזאת, בוודאי שהוא אחד מהצדיקים, שגם הם יכולים לדון את העולם. לכאורה, יש פה שאלה, הרי רבנו בעצמו אמר, כמה שורות לפני זה, שרק מישהו נמצא במקומו של עולם, שיודע את כל השורשים ואת כל הגלגולים ואת כל המציאות של כל נשמה ונשמה, רק הוא יכול לדון. אז איך הצדיק יכול לדון? אומר רבנו שיש צדיקים שזכו להיות בבחינת ההשגה הזאת מקומו של עולם, והם יכולים לדון את העולם. וזה בעצם מה שרבנו מרמז על הראש השנה שהוא עושה. לפני למעלה מ-30 שנה, זה היה בשנים הראשונות שהתקרבתי לברסלב, אז שאלתי את אחד מזקני ברסלב, שאלתי אותו, מה, תמחיש לי קצת, תחזק אותי בתוכי קצת להבין מה זה הראש השנה של הצדיק. אז היה התעוררות גדולה, אבל קצת רצינו להעיר את זה. ואז הוא אמר לי שמקובל בברסלב, שבראש השנה, בראש השנה באמת יש הרבה בתי דין בשמיים. זה לא, וזה לא קשור לעניין של הקו דלת בתי דין. קו דלת בתי דין זה כל יום. אבל בראש השנה באמת נפתחים הרבה הרבה בתי דין בשמיים. מדוע? הוא הסביר לי, ורק אחר גם ראיתי שזה כתוב בספרים הקדושים, שבוודאי שברגע שאדם עם כל השנה עשה דברים נגד הקדוש ברוך הוא, לא ידון אותו, זה לא אותו עניין לדון אותו בבית דין של איזה צדיק שבודקים אם הוא ביטל במשך כל השנה 6 דקות לימוד תורה או 8 דקות לימוד תורה. ודאי שזה מציאות אחרת לגמרי, לכן זה גם בית דין אחר לגמרי. אז כל אחד לפי עניינו, לפי המציאות שלו, ובשמיים יש הרבה בתי דין. אז הוא אמר לי שכך מקובל מתקופת רבנו ורבי נתן, שלרבנו יש בית דין, לרבנו בעצמו יש בית דין למעלה, וברגע שאנחנו מתקשרים עם הצדיק, מתקללים בעניין של הצדיק, ודאי שאם אנחנו גם זוכים לנסוע לאומן, אבל באמת, ברגע שאדם מתקשר לצדיק, בכל מקום שאדם יהיה, הוא נכלל בבית דין של רבנו. ואז רבנו יכול לדון, והצדיק דן את העולם לכף זכות. הוא יכול לדון כל אדם לכף זכות. זה מה שרבנו אומר פה. אומר רבנו פה, איך הצדיק מגיע למדרגה כזאת, שהוא יכול לדון את כולם, שמותר לו לדון, והוא נקרא בבחינת, רבנו אומר את זה, זה לשון של רבנו, בבחינת אוחז בכיסא הכבוד, ומקבל למעשה את הדעת, כביכול את הדעת של הקדוש ברוך הוא, שהוא יכול להכיר את כל שורשי הנשמות, הוא יודע מה עובר על כל אחד ואחד, ואז הוא יודע איך לדון כל אחד ואחד בדין אמת. מצד אחד ללמד זכות, מצד שני, צריך תיקונים, אז הוא גם ממשיך תיקונים. שבוע שעבר קצת דיברנו על הנקודה הזאת. אבל איך הצדיק מגיע? איך הוא מגיע לזה? אומר רבנו לפני זה, לפני הקטע הזה, אז רבנו אומר בתוך התורה, שככל שאדם זוכה לתקן את התאוות המיותרות של העולם הזה, ולתקן את המידות הלא טובות, על ידי זה הוא אוחז בכיסא הכבוד. פירוש הדבר, שהצדיק חייב,
הצדיק הזה, הכוונה, הצדיק במדרגה כזאת שיכול כבר לעשות ראש השנה ולדון את העולם, אז אומר רבנו שהוא חייב לצאת מכל התאוות של העולם הזה, אבל בתכלית, בתכלית השלמות. גם קצת תאווה, שזה עדיין, הוא נקרא צדיק, אבל לא הצדיק שיכול לדון את העולם. כדי לדון את העולם, הוא חייב לצאת לגמרי לגמרי מהתאוות, ורבנו, בהמשך רבנו אומר, לצאת לגמרי לגמרי ממידות לא טובות. והמידה הראשונה שרבנו מציין, שהוא חייב לתקן אותה, זה אל תהיה בז לכל אדם. זה העניין של לכבד כל אדם, בפרט כל יהודי. באמת לכבד את הבריאה בכללות, אבל בפרט לכבד את האדם היהודי. אז רבנו אומר, אם עדיין יש לאדם איזושהי הרגשה של בוז על איזשהו אדם אחר, אז אסור לו כבר, הוא לא יכול כבר לדון את העולם. הוא לא במדרגה הזאת. צריך לתקן את זה בשלמות מאוד גדולה. בכללות, למעשה, מה שרבנו אומר, שהצדיק שאוחז בכיסא הכבוד ויכול לדון את העולם ולעשות ראש השנה, זה צדיק שתיקן את התאוות של העולם הזה ואת המידות הלא טובות של העולם הזה בשלמות גדולה מאוד. זה מה שהוא אוחז בכיסא הכבוד ויכול לדון את העולם. בוודאי שרבנו מדבר על צדיקים כאלה, זה מדרגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, שאנחנו עדיין יכולים להגיד על זה, אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. זה בוודאי שאנחנו מאוד מאוד רחוקים מהמקום הזה, מהמדרגה הזאת של לתקן את כל המידות ואת כל התאוות, ולבן שנזכה לתקן קצת מהמידות שלנו וקצת מהתאוות שלנו. אבל עם כל זה יש שייכות לתורה הזאת, יש שייכות גם לעבודה שלנו. ויש פה יסודות מאוד גדולים גם בעבודה שלנו. למעשה, רבנו אומר שאדם לא תיקן את התאוות ואת המידות, אז הדעת של האדם היא לא ישרה. מה זאת אומרת? היא לא שלמה. הוא לא יכול לראות בשלמות, באמת לבחון את העולם בשלמות. עכשיו נסביר קצת איך בעצם יש פה איזשהו מהלך בפנימיות הנפש שלנו שהדברים קורים, ולנו יש כן עבודה בתיקון הזה. היסוד שעיקר האדם מחולק, עיקר האדם הרוחני, הכוונה החלק הרוחני של האדם, החלק הרוחני והנפשי, זה מחולק לשלושה חלקים. בלשון המקובלים זה נקרא נפש רוח נשמה, או מוח לב כבד, כאשר אומר רבנו אריה הקדוש בספר עץ חיים, משכן המוח, הנשמה במוח, משכן הרוח בלב, ומשכן הנפש בכבד. שזה מלמעלה למטה, מוח לב כבד, ראשי תיבות מלך, שזה העניין של, העניין של המלוכה האמיתית לתקן את הבחינות האלה בפנים. העבודה שלנו, בהלכה למעשה, העבודה היא שהרבה פעמים הלב מעלה, עושה גלים. בלב יש גלים. גם אם מישהו לא ראה את זה, אבל צריך לדעת, יש מדע שלם, פיזיקה גרעינית שחוקרת הגלים שעולים מהלב. בעולם הטיפולי זה נקרא הצפות רגשיות. מה זה הצפות רגשיות? הלב, שזה רגש, והרגש הזה גם מושפע מהתאווה, כי זה הכבד והלב קרובים זה לזה, ואז אנחנו מתעצמים לפעמים בהרגשות. כלומר, לפעמים זה הרגש, לפעמים זה איזה שערה בים, כשאנחנו מאוד כועסים, אז זה הרגש. כשאנחנו מאוד מפחדים או עצובים, זה נקרא גלים בים, זה צונמי בתוך הלב. היה, מה זה עושה? איך זה פועל? איך זה פועל בתוכנו? הגלים הרגשיים, שאנחנו נמצאים באיזשהו רגש עוצמתי, הטבע של הגלים זה לעלות למוח. לעלות למוח, ובמוח יש פיוזים. יש הרבה סדרות של פיוזים יש במוח, זה פיוזים של מחשבות, ואז הגלים של הלב מדליקים את הפיוזים במוח, והאדם מתחיל לחשוב. אבל צריך לדעת יסוד גדול מאוד בדבר הזה. ברגע שהמחשבה שלנו חושבת כתוצאה מסערה רגשית בתוכנו, היא בוודאי טעות. כל המושג הזה שרבנו מדבר, שרבנו אמר שצריך מאוד לברר את המדמה, זה המחשבות, הרעיונות, הסברות והתורות שאנחנו מפתחים כתוצאה מגלים רגשיים. ברגע שזה בא מאיזשהו התרגשות פנימית, מתוך איזה רגש פנימי, בפרט שזה רגש שלילי, שהשלוש אבות נזיקין של הרגשות השליליים זה כעס והקפדה, פחד וחרדה, עצבות ודיכאון. יש בזה דרגות. עכשיו, הרגשות האלה, הם עולים למוח, הם מפעילים את המוח. ברגע שהם מפעילים את המוח, צריך לדעת כלל ויסוד מאוד גדול. מה שאנחנו חושבים בזמן הזה, ודאי לא אמת. זה יסוד גדול לדעת. זה מה שרבנו אמר, זה הדמיונות, זה כוח המדמה.
באותו רגע שזה קורה, לאדם נראה שזה המציאות הכי הכי אמיתית שיש בעולם. צריך לדעת, המדמה הוא לא פשוט לברר אותו. רבנו אמר שצריך לחפש הרבה דרכים וצדיקים גדולים מאוד שיכולים לעזור לנו לברר את המדמה. מדוע? כי ברגע שהמדמה, המחשבה נפעלה כתוצאה מגל רגשי, באותו רגע המחשבה, זה הפיוזים במוח, הם יודעים לצייר את המציאות בצורה מאוד מאוד מדויקת, מאוד אמיתית, ונראה לנו שזה ודאי ככה. דוגמה, נוריד את זה לדוגמה הלכה למעשה. לפני כמה ימים דיברתי עם יהודי, יש לו ניסיונות, לא, זה כמעט אין בדור שלנו אנשים שיש להם את הניסיונות כמו שיש לו. יש לו מאוד מידת הכעס וההקפדה, לא מצוי, אולי בחולון לא מכירים את זה, אבל יש עוד כמה אנשים בדור שעוד לא תקנו את מידת הכעס. עכשיו, אנחנו מכירים טוב, שברגע שהוא כועס, אני הזמרתי לו, ברגע שהוא כועס, זה גל שעולה מהלב אל המוח, מדליק פיוז במוח. זה הפיוז הראשון במוח בדרך כלל, אצל רוב האנשים, אני חושב שאפילו אצל כולם, פשוט לא בדקנו, אבל אצל רוב האנשים זה ודאי ככה. מה זה הפיוז הראשון? הוא כועס, הוא מעלה גל רגשי למוח, הגל עולה למוח, מדליק את הפיוז הזה. מה התפקיד של הפיוז הראשון? לחפש מי הכעיס אותי. זה הדבר הראשון. אם אני כועס, בהכרח מישהו יכעיס אותי. בדרך כלל זה לא בעיה, כי תמיד יש, אנחנו אנשים חברותיים, היום יש ברוך השם הרבה הרבה קשרים חברתיים, אז אני כבר מוצא מיד מי בעצם יכעיס אותי. זה התפקיד של הפיוז, למצוא מי יכעיס אותי. אם למשל אדם מפחד, אז הוא אומר, רגע, אם אני מפחד, אז הוא מעלה את ההוראה למוח, זה גל שעולה מהלב אל המוח, מדליק את הפיוז השני. למעשה, טוב, איך מחלקים את זה? או שזה סדרות של 1, 2, 3 פיוזים, או סדרות שונות, או סופרים אותם בכל מיני שיטות. הגל של הפחד מעלה, הפחד מעלה גל למוח, תגיד לי, תגלה לי מי יפחיד אותי. מיד אדם מוצא. אז פתאום אדם אומר, אני מפחד מאיראן, אולי יזרקו לנו פצצות אטום. יש כאלה שאומרים, אני מפחד מהחמאס, אולי יזרקו עלינו טילים. יש כאלה שאומרים, אני מפחד מרעידת אדמה. הוא שמע לפני כמה שנים שיש איזה תנודות בקרקע, אז הוא אומר, יכול להיות שעכשיו זה יהיה רעידות אדמה. זה נקרא המדמה. מה זה המדמה? כשאדם לא מבין, אתה לא מפחד משום דבר בחוץ. הפחד, הכעס, העצבות, זה נמצא בתוך האדם עצמו. זה רק עולה, רק לאדם לא נעים להגיד לעצמו, תשמע, אני כועס בלי סיבה. באמת, זה יש סיבה, אבל זה לא חיצונית, זה סיבה פנימית. יש בתוכי משהו שצריך להתקן, אז אני מוצא במישהו אחר את סיבת הכעס, את סיבת הפחד. אז זה נקרא המדמה. זה נקרא הכוח המדמה שרבנו אומר שצריך לברר את זה. וצריך לדעת יסוד מאוד גדול. כל הרגשות הלא טובים שיש בתוכנו, זה המידות הלא טובות שאנחנו צריכים לתקן. התאוות, מה התאוות פועלות פה? הן עוזרות להעצים את הגלים הרגשיים. זה החיבור והקשר בין עולם התאווה לעולם הרגש שבתוכנו. ככל שאדם, בנו אומר, ככל שאדם נופל יותר בתאווה הידועה, אז כל הרגשות שלו הם הופכים להיות עוצמתיים מאוד. עולים שמיימה, יורדים תאומות. ב8 הוא הכי שמח בעולם, ב9 הוא לוקח כדורים נגד עצבות ודיכאון, ב10 הוא מאוזן, ב11 זה חוזר עוד פעם איזשהו תהליך. עולים שמיימה, יורדים תאומות. כל העולים שמיימה, יורדות תאומות, הכל זה בתוכנו. זה הכל בעצם תחושות קשות מאוד שעוברות בתוכנו. רק מה עושה המנגנון הפנימי? מעלה את זה למוח, כמו שאמרנו, מדליק כל מיני פיוזים. למה זה קרה? את מי להאשים? בדרך כלל, למשל, לדוגמה, אחד הסיבות שהקדוש ברוך הוא ציווה, זה המצווה הראשונה בתורה, קח לך אישה, בני לבית, פרו ורבו, מילאו את הארץ, זה מצווה גדולה מאוד, רואים כל הצדיקים, תמיד הקימו בתים, זה אחד הסיבות שמתחתנים זה שיהיה מזומן לאדם, בן לבעל, תמיד, על במי לתלות את מה שיש בתוכו, בין לאישה גם כן במי לתלות. לכן הבעל והאישה מאוד עוזרים בכוח המדמה הזה. תמיד היא הכעיסה אותי. לא, הוא הכעיס אותי. אני עצובה בגללו, אני מפחדת כי הוא לא שומע, וכן הלאה. יש סדרה. היום יש הרבה ספרים על הטענות האלה. באמת, מה השורש של הדברים? באמת מה השורש של הדברים? זה, השורש הוא בכלל לא מבחוץ. זה בכלל לא בא מבחוץ. יש מושג שנקרא סיגים בנפש האדם.
באנו לעולם לתקן את השיגים האלה. לפני שנים אמר לי האדמו"ר מפוריסוב שזה מתנות טובות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, את כל המידות, כל השיגים, כל מה ש... כל העולם הזה שיש בתוכנו, זה נקרא מתנות טובות שקיבלנו. למה זה מתנות טובות? מה שהזכרנו את זה, בהיבט אחר קצת, הזכרנו את זה, למה זה נקרא מתנות טובות? כי זה מה שבעצם יוצר את כל המציאות של העבודה האמיתית שלנו בעולם הזה. זה, מה ההבדל בין אדם למלאך? מלאך לומד תורה, מלאך מתפלל, מלאך משבח את הקדוש ברוך הוא, מלאך דבק בקדוש ברוך הוא. גם אנחנו משתדלים, רוצים, יש לנו את העבודות האלה. למלאך אין עבודה על המידות. למלאך אין ניסיונות של שמירת עיניים, אין ניסיונות של כעס, הוא לא מקפיד על אף אחד, הוא לא מקנה באף אחד. האדם בעולם הזה יש לו את כל המתנות הטובות האלה, והכל זה נמצא בתוכנו, זה שיגים. מאיפה קיבלנו את זה? זה או מגלגולים אחרים, או מהשורש שלנו באדם הראשון, מחטא אדם הראשון, שכל אדם יש לו שורש ותיקון בחטא אדם הראשון. כל זה נמצא בתוכנו, ובמשך החיים שלנו זה צף ועולה. אבל אנחנו צריכים לדעת שכל רגש, כל מידה לא טובה שמתעוררת בתוכנו, זה לא תלוי, לא ללכת לחפש מישהו אחר שהוא אשם בזה, אלא זה הכל בתוכנו, זה הכל נמצא בתוכנו. לכן הצדיק, הצדיקים האמיתיים, רואים אצל רבנו שהוא מלמד אותנו, תתבונן בעצמך מה אתה צריך לתקן. על פי רוב, ברגע שאדם מתקן את עצמו, זוכה ללכת בדרך של הצדיק לתקן את עצמו, הוא גם יכול לתקן את האחרים. וגם מישהו חושב שהם הגורמים, למשל, בעל אומר, אשתי ודאי היא סיבת הכעסים שלי. זה, מה זה, אין מציאות יותר מזה, איך היא מדברת, איך היא מתנהגת, איך אני לא יחס עליה. אבל באמת, אם האדם ייקח את כל זה לעבודה פנימית שלו, הוא יראה שנמשך תיקון גם עליה. גם, לא שהיא לא צריכה תיקון, יכול להיות מצוי, ודאי שגם היא צריכה תיקון. אבל איך האדם יכול לתקן, לעזור לשני להתקן? תתקן את עצמך, תוכל גם להעיר ולתקן את האחרים. אבל אם אתה חושב שאחרים גרמו לך להרגשות האלה, לא את עצמך ולא אותם אתה לא יכול לתקן. הדור שלנו, שידוע שחזל אמרו, יהייתי ולא החמינה, פחדו מהניסיונות. הגמרא בסכת סנהדרין אומרת שגדולי חכמי הגמרא פחדו מהניסיונות בדור שלנו. אחד הסיבות זה שכל מה שדיברנו עכשיו זה מאוד מאוד התעצם. התעצם. אנחנו אומרים את זה גם באמת וגם קצת בלשון של בדיחותה, אבל באמת זה ככה. הטכנולוגיה העצימה למעשה את כל הניסיונות האלה. איך זה פועל? למה הטכנולוגיה העצימה? כי מעל כל אדם, מעל כל אדם, כתוב בספרי המקובלים, יש ענן קטן. מעל הראש שלנו מרחף. אנחנו לא רואים אותו כי הוא רוחני. יש ענן קטן. בדרך כלל שהפיוזים במוח נדלקים, מה הם עושים? הם משדרים את זה לענן. משדרים את זה לענן. מה הענן עושה? ענן שולח את זה לענן הכללי. לוויינים, יש היום תקשורת בכל העולם. כל העולם מרושתת בתקשורת הטכנולוגית, וזה מהר מאוד עובר. התקשורת עוברת מהר מאוד. אתם יודעים מה המהירות של התנועה? איך זה, באיזה מהירות זה עובר? זה 300 אלף קילומטר בשנייה. הלוויינים, באיזה מרחק הם נמצאים מאיתנו? הם לא רחוקים מהלוויינים מאיתנו. יש לוויינים 100 קילומטר. 50 קילומטר נגמרה האטמוספירה. 100 קילומטר זה כבר מחוץ לאטמוספירה. אולי יש קצת יותר רחוקים, 200 קילומטר. בוא ניקח לוויין ממש רחוק 1,000 קילומטר מכדור הארץ. הלוויין. באיזה מהירות המחשבות עוברות? במהירות האור. מה המהירות? האור עושה 300 אלף קילומטר בשנייה אחת. אז 1,000 קילומטר כמה לוקח לו? תחלק שנייה ל-300. 1/300 השנייה כבר זה משדר וזה חוזר בחזרה. חוזר בחזרה. מה עושה הטכנולוגיה? הטכנולוגיה מעצימה את כל עולם הרגש שלנו. אם פעם האדם היה צריך להתמודד עם איזה מסגרת של דלת אמות סביבו, שכונה, הכיר כמה אנשים, היום הוא כבר צריך להתמודד עם כל השיגונות של כל כדור הארץ. כל השיגונות של כדור הארץ משודרים ללוויינים, כל אחד עם השיגעון שלו, הכל חוזר אלינו. זה באמת, אמרנו עכשיו את כל זה קצת בלשון בדיחותה, אבל באמת כל ההתקדמות של הטכנולוגיה העצימה את ההתמודדות הפנימית שבתוכנו בעוצמות מאוד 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 חזקות. זה העצים את זה פי אלפים, מה שאדם צריך לעבור. פעם האדם הכיר 5 אנשים, היום זה ב-6 וחצי בבוקר עד 25 ל-7, ב-5 דקות הוא כבר מקבל 25 הודעות מכל כדור הארץ. המדיה הפכה את כל כדור הארץ לאיזה כפר קטן.
עכשיו כולם אומרים איזה התפתחות של הטכנולוגיה, זה עשה את כל המשוגעים, חולה, לא באמת חולי נפש, אבל בעיות רגשיות שיגוניות, אדם לא יודע איך זה פועל. כל זה בעצם, הכל הרי זה בהשגחה ובהנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה להעצים את המלחמה בתוכנו, אבל על ידי הצדיקים האמיתיים אנחנו יכולים לעשות בירור לכל זה. אדרבה, עוצמת המלחמה גם מגלה כמה כוחות יש לנו באמת לברר, כי הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו עבודה שאנחנו לא יכולים לעמוד בה. ומה הבירור? הבירור הוא להתחבר עם הדעת האמיתית, כי במוח יש גם דעת אמיתית. מה זה הדעת האמיתית? איך מתחברים עם הדעת האמיתית? ודאי שבכללות זה התורה, זה הצדיקים, ההתקשרות עם הצדיקים, זה התפילה, ההתבודדות. אבל מה בעצם אנחנו, מה העבודה הפנימית שלנו, שכל התורה, כל העבודה שלנו, מה היא צריכה להוליד? שאנחנו לא חושבים, המחשבה שלנו לא נפעלת על ידי העולם הרגשי שלנו. העולם הרגשי שלנו לא הוא זה שמפעיל את עולם המחשבה שלנו. ברגע שאנחנו זוכים, וזה בעצם שקט הנפש, שהחזון איש אומר שיש רגעים של שקט הנפש, ברגע שאדם זוכה לשקט הנפש, המחשבות, מאיפה האדם חושב, אמרנו קודם שאדם חושב מהעגלים הרגשיים, אם זה לא בא משם, מאיפה הוא חושב? זה בא מהאור האלוקי שבתוכנו. ואז מתחיל להאיר בתוך האדם האמת של הקדוש ברוך הוא. ובמה זה תלוי? בפנימיות שלנו, שלא ניתן לעולם הרגשי שלנו להפעיל את עולם המחשבה שלנו. ניתן את זה ברגע שזה שקט, הזוכים, וזה ודאי זה עבודה של שנים, רק אנחנו אומרים מה הדרך, מה התמרורים בדרך, זה לא פשוט להשקיט את העולם הרגשי שלנו, בפרט לא עכשיו בתקופה הזאת, אבל עם כל זה צריך לדעת אנחנו יכולים, אנחנו מסוגלים להגיע לדבר הזה, בעיקר לעבוד על הנקודה הזאת, ואז כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא. יש כזה מושג בקבלה שנקרא ייחוד אבא ואמא, או ייחוד חוכמה ובינה. מה זה ייחוד חוכמה ובינה? הבינה זה בעצם עולם המחשבה שלנו. החוכמה זה האור האלוקי שמאיר בתוך עולם המחשבה שלנו. כי החוכמה היא מאין תימצא. החוכמה זה בעצם ההשפעה שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו. וכל יהודי בנוי, באמת הנשמה שלנו בנויה לקבל מהחוכמה, מאבא. זה מאבא שלנו, לכן אנחנו אומרים, אבינו אבא רחמן. זה לקבל ממנו את החוכמה. זה אור אלוקי שמושפע לאדם. מתי אנחנו זוכים לקבל את זה? ככל שאנחנו זוכים לתקן את המידות ואת עולם הרגש שלנו, אז אנחנו מתחברים בעצם עם אבא ואמא. וזה המדרגה של הצדיקים. מה שרבנו אומר פה שיש צדיק שזכה לעשות ראש השנה, רבנו מתכוון להגיד שזה הצדיק, רבנו אומר את זה פה, שזיכך ותיקן את עצמו בשלמות כל כך גדולה, עד שעולם הרגש שלו, העולם השכל לא נפעל מעולם הרגש השלילי. הוא יכול להתפעל מעולם הרגש, אבל איזה עולם הרגש? החיובי, שזה אהבת ישראל, זה הרצון לתת לזולת, זה האמונה שבתוך הלב. אז המוח פנוי לקבל, המוח זה הבינה, הוא פנוי לקבל מאור החוכמה, לקבל מאור החוכמה, ואור החוכמה זה החוכמה האלוקית. אומר רבנו, ככל שאדם יותר זך ונקי במידות ותאוות, ככה הוא יותר ויותר מתחבר עם הבחינה הזאת של אור החוכמה. אחד העבודות זה, רבנו אומר, לתקן את העניין של אל תהיה בז לכל אדם, כמו שאמרנו קודם. בעניין הזה, אל תהיה בז לכל אדם, כלול גם, לא רק הבוז, גם לא להקפיד על אף אחד. כמו שאמרנו בהתחלה, שהאדם צריך לעבוד בנקודה של ההקפדה. בנקודה של ההקפדה גם יש עניין לא להקפיד גם על הקדוש ברוך הוא. לכאורה, מה השאלה? אנחנו מקפידים על הקדוש ברוך הוא? אומר הרב דסר במכתב מאליהו, שכל פעם שאדם כועס או שאדם עצוב, שורש הכעס והעצבות שבתוכנו לא מסכימים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו היינו משפרים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש כזה ציון, טעון שיפור. אנחנו היינו נותנים פה, לא נגיד, לא בכל ההנהגה, סך הכל יש הרבה דברים טובים, אבל יש כמה נקודות שהיינו משפרים בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. בפרשת השבוע שהייתה בשבת, כתוב בפרשה, יש שם שאלה גדולה מאוד ששואלים. כתוב בפסוק, ואם ירחיב השם לך את גבוליך, וכאשר נשבע לאבותיך ונתן לך מהארץ אשר דיבר לאבותיך לתת לך, בפסוק, אחרי עוד פסוק בהמשך כתוב ויאספת לך עוד שלוש ערים. כל הפרשה הזאת, כל הפסוקים האלה, הכוונה, על מה הם מדברים? מה זה ויאספת לך עוד שלוש ערים?
הכוונה לערי מקלט. עד שהשם ירחיב, צריך שיהיה שישה ערי מקלט. כאשר ירחיב השם את גבולך לך, בגלל שכבר הארץ תהיה יותר גדולה, אתה צריך עוד שלוש ערי מקלט. זה מה שכתוב בפסוק. יש פה שאלה. מה שכתוב, ואם ירחיב לך השם את גבולך, על מה זה הולך? סתם שהארץ תגדל? כמה היא תגדל? מתי היא תגדל? מה הכוונה וירחיב לך השם את גבולך? על מה זה הולך? רש"י כותב, רש"י על הפרשה כותב, שהכוונה, אם ירחיב לך השם את גבולך, מתן לך את הקניק נזיב הקדמוני. מה זה הקניק נזיב הקדמוני? הקניק נזיב הקדמוני הם שלושה עמים, שהם נמצאים, זה נקרא בגבולות ההבטחה לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא בברית בין הבתרים הבטיח לאברהם אבינו ארץ של 10 עמים. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ציווה את יהושע בן נון לכבוש ארץ של 7 עמים. זאת אומרת חסר 3 עמים. השלושה עמים שחסרים זה הקניק נזיב וקדמוני. הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, מי זה העמים האלה? עמון, מואב ואדום. מתי אנחנו אמורים לקבל את הארץ של קניק נזיב וקדמוני? אז אומרים חז"ל, בכמה מקומות זה כתוב, ובספרים הקדושים זה מובא הרבה, שכל זה יהיה בזמן ביאת משיח צדקנו. לכן, מה שרש"י אומר, אם ירחיב לך השם את גבולך, שייתן לך את הקניק נזיב וקדמוני, הכוונה לימות המשיח. שכל זה הולך על ימות המשיח. הוא שואל רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא ספר הליקוטים, הוא שואל פה שאלה גדולה מאוד. אומר, זה הולך על ימות המשיח? צריך להוסיף עוד ערי מקלט? הרי מה כתוב על ימות המשיח? ולא יישא גוי יגוע לחרב, ולא עידוד מלחמה. הרי שלום ושלווה בכל העולם. אז מה, איך זה, למה צריך בימות המשיח להוסיף עוד 3 ערי מקלט? 3 ערי מקלט למי זה? מי בורח לעיר מקלט? הורג ושוגג בורח לעיר מקלט. בשביל מה צריך להיות בזמן ימות המשיח עוד ערי מקלט? זו שאלה שרבנו ארי שואל בספר הליקוטים. שאלה נוספת שהוא שואל, אומר, הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח את זה לאברהם אבינו. איך כתוב? בפסוק כתוב, אם ירחיב לך השם את גבולך כאשר נשבע לאבותיך. וכי שבועה של הקדוש ברוך הוא מוטלת בספק? יש ספק שהקדוש ברוך הוא יקיים את השבועה שלו? חס ושלום, אנחנו, אף על פי שהתמהמה, עם כל זאת אנחנו מחכים לו, בוודאי שיבוא. אומר רבנו הרי הקדוש, אם כך, למה כתוב, ואם ירחיב לך השם את גבולך? כאשר ירחיב לך השם את גבולך, ודאי שהוא ירחיב את הגבול. זה לא מוטל בספק, אנחנו לא יודעים מתי, אבל ודאי שזה יתקיים. למה כתוב ואם ירחיב לך? זה שתי שאלות ששואל רבנו אריה הקדוש בשני ספרים. אומר רבנו אריה הקדוש, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר רבנו אריה הקדוש שהגאולה יכולה לבוא בשני אופנים. כמו שכתוב בגמרא, בעיתה או אחישנה. יש זמן שוודאי תהיה גאולה, שזה בעיתה. אומר רבנו אריה הקדוש, אם זה יהיה בעיתה, הכל יהיה שלם, הכל יהיה מתוקן, והפסוק להוסיף 3 ערים לא נאמר על גאולה שתהיה בעיתה. לא נצטרך 3 ערים, אין הריגה בשוגג, הכל מתוקן. אבל אם הגאולה תהיה בבחינת אחישנה, הקדוש ברוך הוא, יהיה לנו זכות, והקדוש ברוך הוא יזרז את הגאולה, כן יהיה עדיין בחינת הריגה בשוגג, לכן צריך הרי מקלט. כך אומר רבנו אריה הקדוש. לכאורה, אם זה כבר ימות המשיח, למה שיהיה הריגה בשוגג? אומר רבנו אריה הקדוש שאבל, שכשקין הרג את אבל, צריך לדעת. התורה לא מספרת לנו את זה, אבל זה ודאי חייב להיות ככה, שיש איזו סיבה שאבל התחייב מיתה. כי אם אבל לא התחייב מיתה, קין לא היה יכול להרוג אותו. זה שקין צריך להיענש על זה שהוא הרג את אבל, זה עניין של קין. אבל ודאי שאבל התחייב מיתה, ולכן קין היה יותר גדול מאבל, נכון? ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נברא. אמן. הם היו תאומים, הוא ראשון לראשון. אז אומר רבנו אריה הקדוש שבחטא, זה היה חטא במחשבה של אבל, זה גם כתוב בזוהר ובמדרש, ורבנו ארי קצת מרחיב בזה, שהחטא של אבל זה היה חטא במחשבה, זה היה חטא רוחני, לא חטא במעשה. לכן התורה לא גילתה לנו בעצם את העניין, את החטא של אבל. ובחטא שלו, של הבל, התחייב אבל וכל זרעו במיתה. שואלים פה שאלה, הרי אבל לא ילד אף אחד, אז מה זה כל זרעו? מה הכוונה כל זרעו? מכיוון שקין ואבל היו
הם נולדו בגן עדן, והם הבנים של, של אדם הראשון, הבנים הראשונים של אדם הראשון. לכן, הרבה הרבה מאוד נשמות של ישראל כלולות בקין ובאבל. ומה שכתוב שהתחייב הוא וכל זרו, כל השורשים של אבל התחייבו, שהיו כלולים באבל, התחייבו במיטה בחטא המחשבה הזאת. ואם הגאולה, אומר רבנו הרי קדוש, אם תהיה הגאולה בבחינת החישנה, אז בהכרח שיהיה עדיין הריגוע, כדי לתקן את כל העולם, שזה הריגת אבל וזרו, ולכן תהיה הריגה בזה. כך אומר, כך מתרץ את זה רבנו הרי קדוש. על פי זה גם מובן למה צריך שלוש שרים מקלט, אבל גם על פי זה נבין גם עוד דבר. למה כתוב, ואם ירחיב לך השם, אם ירחיב לך השם, זה לא הולך ש... זה לא ספק אם... שיהיה הרחבת הגבול. הרחבת הגבול ודאי תהיה. מה זה הלשון ואם? אם הגאולה תהיה בבחינת החישנה, אז אתה תוסיף שלוש שרים. זה... בזה מתרץ רבנו אריה, יש את כל השאלות. שואלים, שואלים שאלה, שאלה גדולה מאוד. מה, מה היה החטא של אבל? במה אבל חטא? וזה. אומר רבנו הרי קדוש שאבל חטא באימה הילאה, במחשבה של אימה הילאה. והדברים בספרים הקדושים מאוד מאוד סתומים, מאוד קשה להבין מה הכוונה, מה, מה הוא חטא באימה הילאה, מה יש לחטוא ב, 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 במחשבה באימה הילאה. מובא, קצת פותחים לנו פתח להתבונן ב... בחטא של המחשבה של אבל, אנחנו נגיד את זה קצת, אבל נדע שמה שאנחנו אומרים זה מה שאנחנו במקום שלנו מקבלים איזה ניצוץ הבנה מהעניין של אבל. זה לא, אבל היה במדרגה רוחנית כל כך גבוהה שאין לנו שום השגה והבנה בעצם במקום שלו, אלא מה שיוצא כניצוץ מהפגם של אבל אלינו, זה אנחנו יכולים קצת להתבונן ולהבין את זה. ודאי שזה לא גדרי החטא של אבל עצמו, החטא במחשבה שלו. ודאי שזה לא שם. אבל היה בעצם שורש הנשמות, היה מאוד גבוה. שלוש גלגולים שאנחנו יודעים שיש לאבל. עיקר נשמת אבל בא בשלוש גלגולים. אבל, שט ומשה. ראשי תיבות של משה, שט, אבל, מה זה? משה. זאת אומרת ששורש נשמת אבל תוקן אצל משה. אז מזה נבין, אם משה זה התיקון של אבל, אז כמה גבוה היה אבל. לכן מה שאנחנו אומרים זה איזשהו ניצוץ מחטא במחשבה של הבל ששייך אל ההבנה שלנו, שייך לנו להבין. אימה הילאה זה בעצם עולם הבינה. מה שציינו קודם זה עולם המחשבה שלנו. המחשבות שלנו נקראים בינה אימה. בינה או אימה. המחשבה, הדרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, זה גם נקרא בינה. מה ההבדל בין הבינה שלנו לבינה למעלה? שזה כללי, זה הולך על כלל הבריאה, כלל ההנהגה, כלל הנשמות. אבל בעצם ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, זה נקרא אימה. זה נקרא אימה. החוכמה הבא היא המחשבה, החוכמה הנעלמת, שאנחנו לא משיגים אותה. אבל את אימה אפשר להשיג. זאת אומרת, ככל שאדם מבין יותר את התורה, את הנהגת העולם, את הדרכים של האמונה, הוא יותר מבין בעצם באימה הילאה. זה הכוונה שאדם מבין קצת. אבל אומר הזוהר הקדוש, שמאימה דינים מתארים, מתעוררים, הדינים מתעוררים מאימה. כל העבודה שלנו זה להמתיק את הדינים שמתעוררים מאימה. איזה דינים שייך לנו להמתיק באימה, שבעצם זה היה הפגם של המחשבה של אבל, מה שנקרא חטא במחשבה, שהוא פגם באימה הילאה, שהוא לא המתיק את הדינים של אימה. מה בעצם הדינים של אימה? איזה דינים מתעוררים מאימה? כמה וכמה בחינות יש בהתעוררות של הדינים של אימה. השורש של הדינים של אימה זה שאנחנו מסתכלים בעולם. מסתכלים בעולם בכללות, בעם ישראל, מסתכלים בעצמנו, מסתכלים בכל מאורעות העולם, כשאנחנו מסתכלים בכל מאורעות העולם, אנחנו רואים שלכאורה יש דברים שלא בסדר. יש פה דברים שלא לא ככה היה צריך להיות. ההנהגה הייתה צריכה להיות קצת אחרת. כמו שאנחנו יכולים לראות שיש בזה ניסיון מאוד מאוד גדול, באמת יש בזה ניסיון מאוד מאוד גדול, להקפיד בעצם על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה ששייך לנו להבין בחטא במחשבה של אבל, שלא המתיק את הדינים של אימה, שלא מספיק התקלל בראייה, במחשבה, לראות שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובה. הוא לא מספיק נכנס בהתבוננות הזאת. היה חסר שם. מה החסרות של אבל? אנחנו לא יכולים להבין. כי אבל היה נביא וראה דברים עליונים ורוחניים מאוד וכלליים מאוד. אנחנו לא יכולים להבין מה הוא ראה. אבל מה אנחנו יכולים להבין לגבינו? שהטעות של אבל הייתה
שהוא לא מספיק בעצם לימד זכות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא ראה איזה חסרונות בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. שורש כל הדינים בעולם זה הנקודה הזאת. זה נקרא דימה, דינים מתארים ממנה, מינה, זה להמתיק את כל הדינים, אז להתמיד את זה בשורש, זה כל הזמן ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא שהוא עושה את הכל לטובה, שהוא יודע מה שהוא עושה. ויש לנו קושי בדבר הזה. אנחנו רואים אחד הנקודות שגרמו לירידה, ואנחנו לא שופטים, כי אנחנו לא יכולים לשפוט, כי לא היינו במקום הזה, ברוך השם, ושבעזרת השם שלא נהיה לעולם בזה. אחד הניסיונות הכי גדולים של עם ישראל בדורות האחרונים זה היה ההתבוננות בשואה. אם אנחנו נתבונן בזה, הרבה יהודים ירדו מכל דרך התורה והאמונה, מאיזה סיבה? לא כי הם לא האמינו בקדוש ברוך הוא. למה הם ירדו? אנחנו קשה לנו להבין את זה, כי לא חווינו את החוויה הזאת. ותודה לשם שלא חווינו את החוויה. על כל פנים לא בגלגול הזה, אולי היינו בגלגול אחר, אבל בגלגול הזה לא חווינו את החוויה הזאת. ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שלא מעמיד אותנו ולא יעמיד אותנו בניסיון הזה לעולם. אבל באמת הם הרי התעורר בלב עם ישראל קושייה עצומה. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נתן כזה מציאות שעם ישראל יעבור ויחווה כזאת מציאות נוראית כמו שהיה בשואה? אם אנחנו נתבונן, מי שיכל לבטל את המחשבה שלו ולהגיד אני לא מבין כלום, אני לא יודע כלום, ואם השם יתברך עשה כזה דבר בעולם, גם זה לטובה, אני לא מבין את זה, לא יכול לזה. מי שעבר איזושהי חוויה מהשואה ויכל להתקלל במחשבה הזאת, הוא זכה להיות צדיק יסוד עולם שאין כמותו. זה מדרגה נוראית. ואנחנו יודעים, כולנו יודעים, שהרבה הרבה לא יכלו להחזיק מעמד בניסיון הזה. זה אימה דינים מתארים מינה. זה הדינים ש... זה מה שאבל וקין היו צריכים לתקן בשורש הרוחני, זה את הנקודה, את הנקודה הזאת. את הבחינה הזאת. לכן... כל הצדיקים, זה היה עיקר העבודה שלהם. זה עיקר העבודה של הצדיקים, כי העבודה הרוחנית הפנימית של כל הצדיקים זה היה לתקן בתוכם את זה בשלמות גדולה מאוד. ביעקב אבינו, הזכרתם, אז נגיד, שיעקב אבינו, ודאי, כתוב שמידתו זה, מידת התפארת זה מידת אמת. מה זה נקרא אמת להבנה? אמת זה שהוא תמיד יכל לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא. פעם אחת יעקב אבינו אמר שהבנים חזרו ממצרים והשאירו שם את שמעון, ואמרו לו אדוני הארץ דיבר איתנו קשות, ואז סיפרנו לו על בנימין ואמר לנו תביאו לי את בנימין. יעקב אבינו, מה הוא אמר להם, לבנים? למה הראותם לומר לאיש עוד אח קטן יש לנו בארץ? אומרים חז"ל, מדרש רבה, אומר ככה, אומר, מעולם לא הוציא יעקב אבינו דיבור של הבל מפיו, אלא זה, למה הראותם? המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, אני הורדתי את הבן שלך להכין את כל הגלות, את כל הגאולה, את כל מתן תורה, את כל הסיפור של יהודה עם תמר זה להביא את נשמת המשיח לעולם. אני, הכל זה רק בשבילכם, ואתה אומר למה הראותם? עכשיו שאלה. שיעקב אבינו שמע את הבנים אומרים, האיש אדוני הארץ דיבר איתנו קשות, רוצה את בנימין, שהיה מקרה של יהודה, שנעלם יוסף. יעקב אבינו יודע שכל זה בעצם, הכל בשביל עם ישראל, הוא יודע את המהלכים למעלה? המדרש אומר מפורש שהוא לא ידע. והראיה שיש פסוק מפורש, שהוא אמר, למה הראותם? עשיתם דבר רע. הוא לא ידע את כל זה. יעקב אבינו לא ידע את כל זה, אבל הוא צריך להאמין שהכל זה רק בשבילנו והכל זה רק לטובה. כמובן שיעקב אבינו זה הבכיר שבערבות דמותו חקוקה על כיסא הכבוד. אין לנו אפילו מיליארדית של הבנה והשגה בכלל בעניין של יעקב אבינו. אבל חז"ל אומרים, והמדרש מיד אומר, שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, למה תאמר יעקב נסתרה דרכי עם השם? למה אתה, מה שברגע שאומר למה הראותם, כאילו יש פה איזה דבר רע. ליעקב אבינו היה סור היה שיהיה לו מחשבה אחת שיש דבר רע בעולם. הכל לטובה. כי בגלל שהיה צריך לתקן את הבחינה הזאת, לכן אפילו ההקפדה הזאת, אפילו ההקפדה הקטנה שבקטנות, שירגיש יעקב אבינו, גם זה הייתה טענה. למה אתה אומר יעקב נסתרה דרכי מעם השם? קדוש ברוך הוא אומר את זה ליעקב אבינו. מי תיקן את זה בשלמות? מתי זה תוקן בשלמות
אדרבה, רק נגיד שמפה אנחנו רואים את גודל מעלתו של יעקב אבינו, שחזל מעידים שכל ימי חייו זה הדיבור היחידי שלו היה דיבור של מדויק לפי האמונה. מפה נבין איזה גודל מעלה היה יעקב אבינו, שכל חייו לא היה הדיבורים של אמת. מי תיקן את זה בשלמות, את הנקודה הזאת? רבי עקיבא בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד במסרקות של ברזל. שם היה תיקון, לכן עקיבא ויעקב זה אותם אותיות. רק שהוא הוסיף עוד את האלף, שזה האור האלוקי, אל המקום של למה הרי אותם. תיקן את הנקודה הזאת. זה באמת דוגמה כמה שהצדיקים עבדו על, על, על הנקודה הזאת של הנקודה. יש בזה הרבה ניסיונות. יש דברים שאנחנו רואים צער, איסורים, בכלל ובפרט, ולהיכנס להתבוננות, שגם זה לטובה, זה לא קל. זה מאוד לא קל. אבל יש דבר שעוד יותר קשה מזה. שעוד יותר קשה, קשה זה להסכים שיש טובה, יש דבר שיותר קשה להסכים שיש שם דבר טוב. ומה זה? זה הנפילות הרוחניות שלנו. כשאדם נמצא בנפילה רוחנית, שמה, בשכל, אנחנו עוד יכולים להבין שהאיסורים הם לטובה. זה, האדם יכול להבין שהאיסורים לטובה. נכון, להשיב את זה ללב זה קשה, כשרואים דברים, חווים דברים זה קשה, אבל כשאדם נמצא בנפילה רוחנית, זה, אין דבר יותר קשה לאדם היהודי מאשר לקבל שגם זה לטובה. גם הנפילה הרוחנית. אבל צריך לדעת פה, שגם צריך התבוננות נכונה במקום הזה, שלא תהיה התבוננות של הפקרות, אבל כן חשוב לדעת את הנקודה הזאת. אם אדם נופל, מה זה אם אדם נופל? זה לא לשון נכון להגיד בדור שלנו. כאשר אדם נופל. כשהוא נופל, בסדר. אתה קיצרת את הדיבור. כשאדם נופל. כי זה באמת כמעט, לא, אני לא, רציתי להגיד כמעט לא מציאותי בדור שלנו, אני חושב שאפשר להוריד את המילה כמעט, זה לא מציאותי בדור שלנו, שלא יהיה לאדם איזושהי נפילה. ומתי קשה לנו מאוד? מתי קשה מאוד? מתי זה קשה לקבל את זה? כשאדם כבר יש לו קצת יראת שמיים ואמונה, הוא יודע שיש בורא לעולם, ובפרט שאדם מגלה שכל מה שאני רוצה באמת, זה רק להיות עם הקדוש ברוך הוא בקשר טוב. לא להסתכסך, ליצור קשר טוב עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם מרגיש את זה כבר בלב, איזה צער וכאב יש כשאדם נופל מבחינה רוחנית. אז גם פה צריך לדעת, צריך לדעת. ודאי שיש טוב גנוז גם בנפילה הרוחנית. צריך לדעת את זה. רק מכיוון שכדי שזה לא יביא אותנו לקלות דעת, הרגע, יש שם טוב גנוז? אולי נלך לאסוף את הטוב הגנוז הזה, אולי נעשה בירור בטוב הגנוז הזה. ודאי שאנחנו עושים את הכל לא להגיע לטוב הגנוז הזה. וכאשר נופלים, צריך לעשות תשובה, להתחרט על הנפילה. ואם אדם עושה מה שביכולתו לא להגיע, לא ליפול, ואם הוא נופל, הוא עושה תשובה, אם אדם הולך עם שתי הנקודות האלה באמת, יזכה גם לראות שגם בנפילה היה טוב גנוז. שזה בחינה תשובה מאהבה שזדונות נעשות זכויות. אז העבודה, הטעות של קין, של הבל, זה הייתה שהוא לא יכל, שוב פעם, אנחנו לא מבינים איפה זה היה, מה הוא ראה, מה הוא ידע, היה לו התבוננות רוחנית כל כך גבוהה להבל, שאנחנו לא יודעים מה היא, אבל שהוא לא המתיק את הדינים באימה הילאה, זה שהוא לא יכל לראות איך כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא זה רק לטובה, כולל הכל בכל הבחינות. לכן אומר רבנו בתורה ד' בליקוטי מוהר"ן, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. ורבנו הרי קדוש אומר, מה זה עולם הבא? לא כמו שהעולם חושבים. רבנו הרי קדוש, בכמה מקומות הוא קדוש. זה לא, המושג עולם הבא שבספרים הקדושים, זה לא הכוונה לעולם שיהיה לעתיד לבוא. אלא עולם הבא זה בינה, אימה הילאה, שכל הזמן באה לעולם. רבנו הרי מפרש את המושג עולם הבא אחרת. עולם שכל רגע ורגע הוא בא לעולם שלנו. עולם עליון שבא אלינו, זה נקרא עולם. אז אומר רבנו הרי, זה בינה. לכן רבנו אומר, מתי אדם זוכה להתקלל ולתקן את הבחינה של בינה, מתי? כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה עם עולם הבא. זה התיקון של הבינה שבתוכנו להתקלל עם העולם הבא, עם הבינה הילאה. זה מה שרבנו אומר למעשה בתורה ד' בליקוטי מוהר"ן. על כל פנים, כל זה יש נפקמינה גם לנו עכשיו בחודש אלול ותשרי. הנפקמינה היא
לבקש מהקדוש ברוך הוא כל יום, זה טוב לעשות את זה כל יום, זה שתי דקות, לא צריך יותר, להגיד לקדוש ברוך הוא, סליחה שחשבתי שיש דברים לא טובים, אני עושה תשובה על זה שהקפדתי עליך בדרך, יש לי כמה דברים שקצת זה לא הסתדר לי, אז אני מבקש לך סליחה ומחילה. חשוב לעשות תשובה על הדבר הזה, ובאמת, אומר רבנו, ככל שאדם זוכה לראות את טובתו ואת חסדיו של הקדוש ברוך הוא, ושכל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא זה רק טוב החסד, שזה העבודה של כל החיים, להשיב את זה ללב. ככל שאדם זוכה, כך אדם זוכה למעשה לבחינה של דבקות. הקשר והחיבור עם הקדוש ברוך הוא, המתקה בשורש, זה לדעת שהכל לטובה. גם קין רצה לעשות את העבודה הזאת, ומה שהוא הביא פשטן, שכתוב שזה היה בחינה של, הוא הביא מהצומח, וזה צומח לכאורה פחות ערך הפשטן, כתוב בספרים הקדושים שיש בזה סודות נוראים. קין נולד בגן עדן, וכי הוא התקמצן על, הוא לא הביא את הפירות המשובחים, הביא את הפירות הפחות משובחים. כמה אנשים כבר היו בעולם שיהיה לו תחרות בשווקים. רק הוא, לפי דעה אחת, עוד לא נולד אף אחד בעולם, חוץ ממנו. רק קין והבל היו בעולם. יש כמה דעות מתי זה היה החטא. לפי דעה אחת, זה היה, יש אומרים שזה היה 40 יום אחרי בריאת העולם, ויש אומרים חצי שנה אחרי בריאת העולם. יש דעה שעוד קצת יותר, אבל זה, בכל פנים, ודאי שקין שנולד בגן עדן והיה נביא, קין היה נביא. מאיפה אנחנו יודעים שהיה נביא? התורה מספרת לנו, הקדוש ברוך הוא דיבר איתו, למה נפלו פניך? אז כתוב בספרים הקדושים שקין התכוון בעצם הפשטן, יש בזה סוד, זה נקרא סוד הגבורות, סוד ההסתרה, וקין רצה לרדת לכל ההסתרות, הוא חיווה, זו הייתה הכוונה שלו, לרדת לכל ההסתרות שיש בבריאה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אתה טוב גם בזה. בכל ההסתרות אתה טוב. זה הייתה הכוונה שלו, זה הפשטן, סוד הפשטן זה הגבורות. זה נקרא המתקה של הגבורות, הבחינה של זה. ברגע שקין רצה לעשות כזאת עבודה, אז מיד ניסו אותו בעבודה שהוא רצה לעשות. מה היה הניסיון? מה היה הניסיון של קין? ומה? אז איך כתוב? ולא שעה אל קין ואל מנחתו. שימו לב, זה לשון כפולה. הוא לא רק את המנחה הוא לא קיבל, לא שעה, לא אל קין ולא מנחתו. מה הכוונה? אמר לו קין, לא אתה ולא המנחה שלך מעניין אותי. קיבל צמצום כזה, עכשיו באמת, למה הוא קיבל צמצום? מה, הכוונה שלו לא טובה? הכוונה שלו מאוד טובה. הכוונה של קין הייתה מאוד טובה. אבל אם אתה רוצה להמתיק את כל הגבורות וההסתרות, תקבל את הביזיון שהקדוש ברוך הוא כביכול אומר לך, אני גם אותך לא רוצה, תקבל את זה באהבה. תדע לך. ובאמת, באמת הוא לא הצליח, נכון? אבל הקדוש ברוך הוא סייע לו, מה אומר לו? קין, למה נפלו פניך? אם תטב, אם תטיב סט, סט, מה הכוונה אם תטיב סט? מה הכוונה? הרמב"ן כותב ועוד מפרשים, אתה תהיה יותר גדול מאבל. מה זה אם תטיב סט? מה הכוונה? מה המשמעות של אם תטיב סט? אם תקבל את זה בנקודה טובה, את מה שאני לא מקבל אותך, תסתכל על זה בעין טובה, אתה תהיה יותר גבוה מאבל. כי זה גוף העבודה שלך. לקבל את זה. שם סט זה נכנס שם גם עוד שט. אמרת שלושה נכנסים בזה. הרבה דברים יש בזה. כן, כן, אם תטיב סט, יש פה גם אשת, שתקבל את האישה בעין טובה, תלמד זכות על האישה, יש בזה הרבה רמזים בדבר הזה, בסט הזה. עכשיו, באמת הרבה רמזים. אבל מה, והקדוש ברוך הוא מסייע, הוא מסייע לקין. היה פה בעצם לימוד זכות על קין שהוא לא יכל לקבל את זה. ושימו לב, מה קרה לקין? מה הקדוש ברוך הוא אומר לקין? מה קרה לו? למה נפלו פניך? אם תטיב סט. מה זה למה נפלו פניך? מה הכוונה נפלו פניך? למה יחסת לעצבות שאני לא קיבלתי אותך? שביזיתי אותך כזה ביזיון? זה גוף הניסיון שלך. תסתכל על זה שלא קיבלתי אותך לקבל, להסתכל על זה בעין טובה. ואז תהיה, כמו שאמרנו, תהיה יותר גבוה מאבל. אז קין לא יכל לעשות את זה בסוד הפשטן, ואבל זה היה בסוד המחשבה. לכן גם לא כתוב את זה מפורש בתורה, רק כתוב בזוהר, בכתבי רבנו ארי, זה המקור שאבל טעה במחשבה. לפני שנים שמעתי מהרב ברלנד שלי את הדבר נורא מאוד. הוא אמר שקין רצה להמתיק את כל הנפילות וכל האיסורים
שכל נשמות ישראל יבואו עד ביאת משיח צדקנו, ולא הצליח לעשות את זה. מתי ירד התיקון הזה? כל הדורות זה יורד, אבל מתי זה ירד בעוצמה מאוד גדולה, העבודה של קין? אמר שהיה בשואה, היה עבודה, שכחתי את השם, זונדה קומנדו. זונדה קומנדו. יודעים, זה היה משהו, זה לחיות בגוף בגנום. הזונדה קומנדו זה היה לחיות בגוף בגנום. הם היו, זה היו יהודים במחנות שהתפקיד שלהם היה להעביר את הגופות מהתאי גזים למשרפות. הם היו עובדים 16, בין 16 ל-18 שעות כל יום, חודשים על גבי חודשים. אפשר, זה דבר שאי אפשר, זה נראה תיאור, זה תיאור חיים ישיר מהגיהנום להיות במציאות כזאת. אז הרב אמר שהזונדה קומנדו תקנו את הבחינה של קין, שהם יכלו לקבל את זה. אז היה איזה יהודי שאני הכרתי אותו, הוא נפטר יחסית בגיל צעיר, אפילו אולי בן 60. זה היה שכן שלי בקריית ספר. אבא שלו היה כמה שנים זונדה קומנדור בזה. השם שלו זה הרב לב. הוא כתב ספר... שנפטר מזמן? לא, לא, הוא כבר נפטר לפני 12 שנה. הידיד שלי שהוא הבן של הרב לב, הוא היה זונדה קומנדור, הוא כתב ספר על המציאות הזאת. שכחתי את השם של הספר, את יודע? וזה, פה רואים דבר פלאי. בספר הזה רואים דבר פלאי. רואים, מצד אחד הוא מתאר את המציאות הנוראית, אבל רואים גודל של מה זה נשמה יהודית שיכול לעמוד בכל המקומות האלה, במציאות הזאת, ולבוז וללוג לגרמנים. הוא כותב שמה, הוא מצליח לכתוב בלשון הומור מה, איזה שוטים הגרמנים. עד כדי כך זה. אני שקראתי הרבה פעמים את הספר הזה, ההתפעלות הגדולה זה איך, מה זה כוח של נשמה יהודית? מה זה אמונה לעמוד במקום הכי נורא שאפשר לתאר בבריאה וללעוג למלאכים הרשעים האלה, ללעוג להם ולראות אותם כטיפשים גמורים. ואחד הסיפורים שהוא מספר שם, שהם הצליחו להבריח זוג תפילין, אותו קבוצה של הזונדה קומנדו שהיה שם, הצליחו להבריח זוג תפילין, ומה הם היו עושים? הם היו עושים את זה באופן כזה שאחד מהזונדה קומנדו יוכל להישאר בתאי הגזים אחרי שהם מוצאים את הגופות עוד 3-4 דקות בלי שאף אחד ישים לב, והם היו מניחים את התפילין והם מיד מורידים. שמים את התפילין ואומרים קריאת שמע ומורידים את זה, וככה היו עושים סבב על התפילין. הוא כותב שם שפעם אחת הנאצים תפסו אותם, הם תפסו את התפילין האלה. הוא אומר שהנאצים מרוב תדהמה אמרו להם, גם פה אתם מאמינים בקדוש ברוך הוא ומניחים תפילין? גם פה במקום הזה? אז הם אמרו לו, גם פה. אז הרב סיפר את הסיפור הזה על התפילין, ואמר שזה היה התיקון שקין רצה לעשות במנחה שלו. לתקן את ההסתרות הכי גדולות עד סוף הדורות, ולהמליך את הקדוש ברוך הוא גם במקום הזה, ובבחינת למה נפלו פניך, הוא לא הצליח לתקן את זה. ואז הרב אמר, והזונדה קומנדו הצליחו לתקן את זה בזה שהם התחזקו באמונה. על כל פנים, מה ששייך לנו זה התשובה בחודש אלול, לעשות תשובה על זה שהקפדנו בדרך על הקדוש ברוך הוא. להגיד לו, אבא סליחה שלא ראיתי, לא הבנתי שבעצם הכל זה רחמים וחסדים, שאתה עושה הכל לטובתי. ולדעת, כי בדרך כלל אדם אומר, אני מקפיד על הקדוש ברוך הוא, מה פתאום, אני לא מקפיד על הקדוש ברוך הוא. על החבר שלי אני מקפיד, על המנהל העבודה אני מקפיד. יש מישהו שתמיד אפשר להקפיד עליו, זה פוטין. פוטין תמיד אפשר להקפיד עליו. המאפיה הרוסית אפשר תמיד להקפיד עליו, הם אף פעם לא בסדר. מה? באמת אמרתי זה בלשון עדינה, בדרך כלל זה הרבה יותר קרוב. יש ברוך השם, אישה, ילדים, הורים, תמיד אפשר להקפיד עליהם. אתה מכיר איזה זוג הורים או אישה, איזה ילדים שהם תמיד בסדר? זה ברור שלא, מה זה? חוק הבריאה שלו בסדר. אנחנו רואים את זה בבדיחות. זה העבודה שלנו. אז נזכור מה שהרב דסק כותב בספר מכתם אליהו, אומר, הרב דסק כותב במכתם אליהו, אומר, שכל כעס והקפדה או עצבות שיש בלב האדם, זה בעצם האדם לא שלם עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא.
זה רק לא נעים לנו, הרב דסה אומר, לא נעים לנו, אז אנחנו מלבישים את זה על מישהו בעולם הזה. זה הפיוזים, זה כוח המדמה, ללביש את זה על מישהו. באמת, הנקודה האמיתית שבתוכנו, לא מסכימים עם הקדוש ברוך הוא, בבחינה הזאת. וזה ניסיון מאוד גדול. כתוב, יש מעשה שהגמרא אומרת, מעשה ידוע, שהגמרא אומרת על אחד ממלכי בית דוד, עמון. הוא היה בעצם הנכד של חזקיהו, הבן של מנשה, הוא מלך בסך הכל שנה, אולי קצת יותר משנה, והבן שלו זה יאשיהו, שעליו ירמיהו הנביא אמר, רוח אפינו משיח השם. זאת אומרת, הבן שלו היה במדרגה של להיות משיח. סבא שלו חזקיהו היה, גם הגמרא אומרת, אם היה זמן הגאולה הוא היה משיח, כי זה שושלת דוד, זה בן אחרי בן של דוד המלך. אבא שלו מנשה, זה אחראי, יש לו היכל של בעלי תשובה בשמיים, משפחה טובה. משפחת בית דוד, זה השושלת הכי חשובה בעם ישראל. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין שהוא בעל אמו. זה כל כך דבר מוזר. והיא אמרה לו, הרי אין הנאה בזה. יש כלל, אדם לא נהנה, ברוך השם שאנחנו לא, אין לנו את הדבר הזה, אבל הגמרא אומרת, חז"ל אומרים, שאדם לא יכול ליהנות שהוא בעל אמו. זה חוק בבריאה. זה לא מה שביטלו את העריות, אנשי כנסת גדולה. מדוע? בין לאמו אין תאווה. אין תאווה ואין ענה בזה. זה חוק בבריאה. זה מבריאת עולם. הזוהר אומר, סנוי על האדם ערוות אמו. זה הכוונה שאין לאדם תאווה. אז אמו אמרה לו, הרי אתה לא נהנה מזה. הגמרא אומרת שהיא אמרה לו את זה, אתה לא נהנה מזה. אמר לה, אני לא עושה זה בשביל הענה, אני עושה זה בשביל להכעיס את הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להכניס את הקדוש ברוך הוא. איזה עוצמות, שימו לב, האם מדובר פה בן אדם לא מאמין? או-הו, כמה שהוא מאמין. הוא מוכן לעשות את הדבר הכי מוזר בעולם בשביל להכניס אותו. יש פה אמונה יותר גדולה, וזה שושלת בית דוד, זה הפלא. הבן שהוא הוליד, לא מאמו, מאשתו, אבל הבן שהוא הוליד, ישעיהו, היה במדרגה שראוי להיות משיח. ירמיהו הנביא היה, אמר על ישעיהו שהוא ראוי להיות משיח, עליו הוא נהרג במלחמה עם המצרים, ועליו כונן עליו, ירמיהו הנביא, רוח אפינו משיח השם נלכד בשחיתותנו, בעוונות שלנו הוא נהרג, ישעיהו. הסבא שלו ראוי להיות משיח. כל זה מגלה איזה ניסיון עוצמתי יש בנפש האדם שלא להסכים עם הקדוש ברוך הוא. כמה שהניסיון עצמתי, שלמעשה, זה, כל מה שכתוב בגמרא, זה לימוד של כללות ההנהגה, כי הגמרא זה תורה שבעל פה. לא מספרים לנו סתם סיפורים, מספרים לנו סיפורים איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ומה הניסיונות שלנו. זה סיפור, כל הסיפור שהיהו, זה בעצם ללמד אותנו מה יש לנו בתוך הנפש. איזה כעס והקפדה יכול להיות ברור שזה בפוטנציאל ולא בכוח. אבל מישהו יקשה עליי, מישהו יקשה קושייה, לא עליי, יקשה קושייה למון, אמר, אתה כל כך, אתה רוצה להרגיז את הקדוש ברוך הוא? אתה יכול להכיס אותו בעבירה אחרת. מה, חסר עבירות? מה? זה שאתה להכיס? המון. כן, אל תגיד שזה קשור לאומן. לא, לא. לא, באמת אמרנו פעם, לא ראינו זה כתוב, אמרנו בסברה. יכול להיות שזה כן קשור לאומן. זה להגיד שהנשמות האלה שכל כך מורדות בקדוש ברוך הוא, כל התיקון שלהם זה רק אומן. יש משהו שלא קשור לאומן? לא. אז תראה, מישהו יקשה קושייה, כן, זה... מישהו יקשה לי קושייה, הוא אמר לי, לא עליי יקשה, יקשה על המון. אמר, אתה רוצה להכניס את הקדוש ברוך הוא? מה, חסר דרכים להכניס אותו? תיקח איזה, אפשר לעשות עבירה בעריות, תכניס את הקדוש ברוך הוא, ולפחות תהנה מזה. אז הוא יקשה עליי קושייה, הוא שאל על המון, למה הוא לא עשה את זה? אמרתי, לא ראיתי זה כתוב, אמרתי בסברה, שהמון אמר, אם אני אעשה עבירה שאני אהנה ממנה, זה לא יהיה לשבע הכסה נקי.
יש לי גם אינטרס, אני נהנה מזה. לכן הוא רצה לעשות עבירה שאין לו שום הנאה מזה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני עושה את זה רך ורק בשביל להכניס אותך. זה נקרא לשם שמיים אמיתי, רק בדרך של להכניס. אבל באמת זה, כל זה, זה ודאי שזה סיפור מאוד מאוד קיצוני, זה כתוב, כל זה כתוב בגמרא. זה ודאי שזה מאוד קיצוני הדבר הזה, אבל על כל פנים, על כל פנים, נדע מה יש בתוכנו. איזה עוצמות יש בתוכנו. לא מנסים אותנו בכאלה מקומות, ברוך השם, תודה לשם שלא מנסים אותנו, אבל מה שבדרך כלל מצוי אצלנו, זה שאנחנו לא מסכימים עם ההנהגה, ועצבות או כעס מגלים עם זה שאנחנו לא מסכימים עם ההנהגה. ועל זה אנחנו מבקשים עכשיו חודש אלול, חודש של לעשות תשובה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, סליחה שלא הסכמתי איתך. ואמרתי פעם, למד זכות עלינו, שאנחנו לא מסכימים איתו, שיש לכל דבר, גם ליצרה, יש שורש בקדושה. כתוב, יש מדרש, במדרש רבה בראשית, כתוב, הם היושבים עם המלך במלאכתו. זה פסוק בדברי הימים. הם היוצרים, הנוטעים עם המלך, היושבים במלאכתו. זה הפסוק בדברי הימים. אז כתוב במדרש, מה הכוונה? מה זה היוצרים שישבו עם המלך בנטייה? אומר המדרש שהכוונה לנשמות ישראל, שהקדוש ברוך הוא נמלך בנו, התייעץ איתנו בבריאת העולם. בשעה שהוא ברא את העולם, הוא התייעץ עם נשמות ישראל. ככה המדרש רבה בראשית אומר. אמרתי שלכן יש לנו אפשרות לחלוק על הקדוש ברוך הוא. הוא נתן לנו כזה מדרגה, שהוא שאל אותנו, מה אתם אומרים? נברא את זה ככה, נברא את זה ככה, באיזה דרך נברא את זה? אז מוטבע אצלנו בנפש לייעץ לקדוש ברוך הוא. עכשיו, ירדנו לעולם הזה ולהסתרה, שאנחנו אומרים, רגע, אנחנו מותר לנו לייעץ לך. כמו שאמר לי לפני כמה זמן מישהו, אמר, יש לי 6 ילדים קטנים בבית, וכל חודש חסר לי 2,000 שקל, אז אני מייעץ לקדוש ברוך הוא, כל פעם לתת לי עוד 2,000 שקל. אמרתי לו, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא התייעץ איתך על הנקודות האלה. ואז משם עכשיו נמשך. אז רק לכאורה, פה, האם כל מה שהשם עושה לטובה, ויש לנו חסרונות, לא צריך להתפלל על זה? או אסור לנו להתפלל על זה, לפי האמת? ודאי שלא. ודאי שלא. מותר לנו להתפלל לזה, והרבה פעמים זה גם מצווה שנתפלל לזה. אז לכאורה, איך זה מסתדר? הרי כל החסרונות לטובה. כל החסרונות לטובה. אז איך מותר לנו, או מצווה לנו להתפלל? ודאי שמותר לנו במצווה להתפלל, אבל מה זה התיקון שצריך להיות פה? לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא שיש את החסרון. או אם 3 פעמים כבר התפללנו, והוא לא קיבל את זה, שזה באמת כבר מופרז, 3 פעמים כבר ביקשנו בקשה, הוא לא קיבל את זה, אז האדם מרגיש הקפדה. מה הולך פה? מה ביקשתי? ביקשתי עולמות, ביקשתי בריאה חדשה, ביקשתי 2,000 שקל. זה הכל, כל חודש. גם כאן, אני לא רוצה את זה למותרות. בסך הכל זה, לשלם לתלמוד תורה של הילדים, לבית ספר של הבנות, בסך הכל, מה אני רוצה? זה מובן. אדם מותר לו להתפלל, אדם צריך להתפלל, רק מה? אל תיחס על הקדוש ברוך הוא. לא להרגיש שהקדוש ברוך הוא חייב לי. מה זאת אומרת לא נתת לי? ויד, אדם כועס. 3 ימים אני כבר אתפלל לזה רצוף, אדם מקפיד. זה עבודה מאוד עמוקה ופנימית. הנקודה הזאת היא שזה תיקון מאוד גדול, באמת בתוך הלב שלנו, זה הנקודה הזאת היא. זה מה שהגמרא מספרת על רבי אלעזר בן פדת, שאחר כך היה מרא דאתרא דארץ ישראל אחרי רבי יוחנן, זאת אומרת מגדולי המוראים לגדולי חכמי התורה. הגמרא מספרת שהיה בעניות כל כך גדולה, שפעם אחת הוא הקיז את הדם ולא היה לו איזה חתיכת פרי להשיב את נפשו, ומרוב חולשה הוא התעלף. אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו. הקדוש ברוך הוא מקיים את המצוות, אז הוא עשה ביקור חולים. אז הוא אמר לרבי אלעזר בן פדת, באמת אני רואה צערך, אם אתה רוצה, אני אחריב את העולם, אני אברא אותו מחדש, ואולי יהיה לך מזונות. אולי נוכל לתת לך בבריאה החדשה, נוכל לתת לך לאכול קצת. מה הוא ביקש, רבי אלעזר? מה הוא רצה? כל יום מעדנים? פרוסת לחם עם... בשבת שיהיה איזה משהו למרוח על הפרוסה. זה כל מה שהוא רצה, רבי אלעזר. שואלים שאלה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא צריך להחריב את העולם, לברוא אותו מחדש, וגם אומר לו, ואולי יהיה לך מזונות. איזה ספק לקדוש ברוך הוא יש שאולי יהיה לך מזונות?
באמת זה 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 מאוד תמוה, זאת אומרת, התמיהה הכוונה שזה עמוק, נקודה עמוקה. אז רבי אלעזר בן פדת שאל את הקדוש ברוך הוא, הוא אמר לו, עברתי כבר חצי מהחיים שלי. הקדוש ברוך הוא אמר לו, כן, עברת חצי מהחיים שלך. אמר לו, אתה יודע מה, אם כן, זהו, אל תחריף את העולם, בוא נגמור כבר את התיקון, כבר עברנו חצי, בוא נגמור כבר את התיקון. ככה הגמרא אומרת, שהוא אמר לו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, על זה שהסכמת עם ההנהגה, ושימו לב איזה הסכמה, הוא גם עשה את זה בגבולות, אם עברתי חצי מהחיים, אז בוא נגמור כבר את התיקון הזה. אז אומרת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כתוב בגמרא בתענית, דף כ"ד, אומרת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, על זה שהסכמת איתי שאני לא אחריב את העולם, יש לך שכר בגן עדן, י' ג' נערות של הפרסמון. אפשר להבין כזה דבר? אז שימו לב, כל החיים שלו היה תורה וקדושה ותפילה נוראית, היה מגדולי המוראים של ארץ ישראל, רבי אלעזר בן פדת. והקדוש ברוך הוא אומר לו, י' ג' נערות של הפרסמון, שזה מדרגה של שכר מאוד גבוהה, הוא לא אומר לו על התורה שלך, על המצוות שלך, על התפילות שלך, על מה אתה מקבל על זה? שהסכמת שאני לא אחריב את העולם. ברגע זה, מפה רואים דוגמה איזה עומק של עבודה יש להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה כל כך עמוק הנקודה הזאת, שזה י' ג' נערות של הפרסמון. אבל שואלים את השאלה, באמת לא מובן. צריך להחריב את העולם בשביל לתת לרבי אלעזר בן פדת תפוח עץ אחד ביום? הוא היה מסתפק בתפוח עץ אחד ביום, זה לא היה לו. הגמרא אומרת, כל מה שהיה לו לאכול זה שן אחד של שום, ומזה הוא התעלף. אז מה, זה בעיה לתת, צריך להחריב את העולם בשביל לתת לרבי אלעזר בן פדת תפוח עץ אחד ביום? אם זה קשה, אולי יש היה בעיה עם גידולי התפוחים באותו הדור. פרוסת לחם, חצי פרוסת לחם, הוא היה מאושר, הוא לא רוצה יותר גם, רבי אלעזר בן פדת. אז יש כמה פירושים, באמת, מה הקושי הגדול של זה. יש בזה כמה פירושים. בספר פרי ארץ הוא אומר, שלפי שורש נשמתו של רבי אלעזר בן פדת, שהיה נשמה מאוד מאוד גבוהה, אז הוא אומר שהיה חייב, האיסורים של העניות היו שקולים כחוט השערה, ושהוא יגיע לתיקון שלו, אי אפשר היה לוותר לו, אפילו לא כחוט השערה, לרבי אלעזר בן פדת. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אני לא יכול לוותר לך. הבעל התניא, אומר שם תירוץ נפלא מאוד, אומר, שאומר, הקדוש, זה קצת אחר, אבל אפשר ליישב, אבל זה תירוץ אחר. אומר, הבעל התניא אומר, שהקדוש ברוך הוא אמר לרבי אלעזר בן פדת, האיסורים שלך מחזיקים את כל העולם. אם אני מבטל מעליך את האיסורים, אני חייב להחריב את העולם. אז זאת אומרת, להחריב את העולם זה, כי אם אני נותן לך מזונות, אין מי שיחזיק את העולם באיסורים שלו. לכן אני צריך להחריב את העולם. אז בסדר, למה זה, ואולי יהיה לך מזונות? אני אחריב הנברא מחדש. אני לא בטוח, יכול להיות שגם בבריאה החדשה אתה צריך לקבל את עצמך את האיסורים, כי לא יהיה איזה צדיק שיחזיק יחד איתך את העולם. אז זה, מהמעשה הזה רואים את עומק התיקון שיש בלהסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה מאוד מעניין שהגמרא ממשיכה, ושרבי אלעזר בן פדת שמע שיש לו י' ג' נערות של הפרסמון, אז הוא ראה ששערי רצון נפתחים. אמר לקדוש ברוך הוא, זה כל מה שיש לך לתת לי? שימו לב איזה קרבה יש לרבי אלעזר, שהוא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, זה כל מה שיש לך לתת לי, אם מישהו ישמע שיש לו י' ג' נערות של הפרסמון, אתה רוצה עוד יותר? אתה מבקש עוד יותר? אז מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? זרם איתו. אמר לו, אם אני אתן לך יותר, מה אני אתן לחברים שלך? וכבר לקחת לאחרים. מה אמר לו רבי אלעזר בן פדת? אמר לו, וכי ביקשתי מבן אדם שהוא מוגבל בנתינה שלך? בנתינה שלו? אתה אין סוף, אתה כל יכול. אתה יכול לתת לי יותר, ואתה יכול גם לתת להם יותר. אתה לא מוגבל בנתינה. אז מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? אז הקדוש ברוך הוא, ככה הגמרא אומרת, עיקה באצבע צרידה במצח שלו. ככה. רש"י כותב בחביבות. זה היה חביב השיחה הזאת על הקדוש ברוך הוא. אבל לכאורה, פה נשאל שאלה. זה חוצפה כלפי שמיה, מה זאת אומרת? לא חוצפה. לכאורה, אמרתי לכאורה. זה קבלת הקדוש ברוך הוא שאומר לו מה משנה יותן. שאלות. לא,
רוצים לחדד פה איזה נקודה. הרי באמת השיחה בין רבי אלעזר בן פדת לקדוש ברוך הוא, זה שיחה כאשר ידבר איש עם רעו, עם חברו. ויש אחי ורעי, הקדוש ברוך הוא קורא לנו אחי ורעי. לעתיד לבוא, נתהלך איתו בגן עדן ולא נזדעזע, כמו שזה מדרש חז"ל, רש"י מביא את זה בפרשת בחוקותיי. שלעתיד לבוא, נלך עם הקדוש ברוך הוא לטייל בגן עדן ולא נזדעזע מפניו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לנשמות ישראל מעלה כל כך גדולה, שיש בחינת אחי ורעי. יש בחינה שמותר לדבר ככה עם הקדוש ברוך הוא. אבל מתי נעשה הבירור שזה לא יהיה חוצפה כלפי שמיה? איך זוכים שזה לא יהיה חוצפה כלפי שמיה? זה מה שלומדים מהסיפור הזה, עומק הלימוד, בגלל שרבי אלעזר בן פדת הסכים עם ההנהגה הקשה של הקדוש ברוך הוא, והוא הבין שגם האיסורים שלי זה רק באמת לטובתי, לטובת עם ישראל, זה לטובת הבריאה, אף על פי שאפשר להבין צער כזה שאחרי שהוא הקיס דם לא היה לו אפילו חתיכת פרי להשיב את נפשו. הגמרא אומרת, היה לו רק שן של שום, הוא אכל את זה, מרוב רעב וחולשה הוא אכל את זה והתעלף. ואז היה כל הסיפור הזה. רואים מפה שבשעה שהאדם, ככל שהאדם זוכה לקבל ולהתבטא להנהגה של הקדוש ברוך הוא, ולהסכים עם הקושי ועם ההסתרה שעוברת עליו, על ידי זה אדם זוכה למדרגת אחי ורעי. זה עומק הלימוד מתוך הסיפור הזה. מתי הוא יכל להגיד לו את כל הדו שיח הזה, ורואים שזה היה חביב על הקדוש ברוך הוא. רש"י כותב שם, שהאצבע צרידה, זה היה חביב על הקדוש ברוך הוא. מתי הוא יכל להגיע למדרגה כזאת, שהוא הסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ברגע שלא היה לו שום הקפדה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אז הוא יכול להגיע למדרגה של אחי ורעי, ולדבר עם הקדוש ברוך הוא כאשר ידבר איש עם רעהו. טוב, נגיד כמה, רק לסיום, נגיד כמה מילים לעניין של ראש השנה. רבנו ארי כותב בשאר הכוונות, בדרוש א' של עניין ראש השנה, אומר, ובראש השנה האצילות חוזרת להיות כפי שהיא הייתה בשעת הבריאה. זאת אומרת שבעצם העולמות הרוחניים חוזרים למצב שהיה בששת ימי בראשית. באמת, בלימוד קצת לעומק, אין הדברים כפשוטם. זה לא יכול להיות כפשוטו, המפרשים מקשים את זה, אבל על כל פנים מסבירים שיש בחינה שהבריאה מתחדשת כפי שהיא הייתה בשעת הבריאה. הכל מתחדש כפי שהיה בשעת הבריאה. מה המשמעות, הנפקמין ההלכה למעשה, שאנחנו צריכים לדעת שבעצם הקדוש ברוך הוא גוזר גזרות חדשות לגמרי, בין ברוחניות ובין בגשמיות. לא רק ברוחניות, גם בגשמיות, גם ברוחניות, גם בגשמיות. הקדוש ברוך הוא כביכול בראש השנה בורא את העולם מחדש. סדר השפעות חדש לגמרי, והאדם יכול להגיד, אני מכיר את עצמי, אני יודע מה הכוחות שלי, מה היכולות שלי, מה החולשות שלי. זה נכון, עד כניסת ראש השנה. בראש השנה יש בריאה חדשה, וככל שאנחנו יותר מאמינים בזה, ויותר מתקללים בבחינה הזאת, ובפרט, בפרט בהתקשרות עם הצדיק, שיכול לעשות ראש השנה, כמו שאמרנו קודם, על ידי זה אדם, אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה. הקדוש ברוך הוא יכול לברוא לי לב חדש, נשמה חדשה, מוח חדש, לב טהור ברא לי אלוקים ורוח נכון חדש בקרבי. כל יהודי, לפי האמונה שלנו בדבר הזה, יכול לבקש את הבחינה הזאת, וזה קורה. וזה קורה הלכה למעשה. אדם יכול להגיד, מה שאני מכיר את עצמי, זה עד כניסת החג של ראש השנה. בכניסת החג של ראש השנה, נופלת עלינו תרדמה, באמת אנחנו ישנים. עד אחרי תקיעות השופר אנחנו ישנים. יש אומרים שאפילו אחרי התקיעות של היום השני, יש בזה מחלוקת, אבל זה נקרא הדורמיטה, זה נפל לדורמיטה, אז אנחנו נפלנו לדורמיטה, רגע, אוכלים, מסתובבים, מדברים, כן, אבל זה הכל מבחינת שינה. זה הכל שינה רוחנית, אז על זה אנחנו לא מדברים, אנחנו לא מבינים שום דבר בדורמיטה, אז זה לא נקרא שאנחנו בכלל קיימים, זה כאילו אנחנו קיימים. אוכלים טוב באומן, זה סך הכל ישנים וזה, אבל באמת זה בדורמיטה, זה בשינה. הכוונה שהשינה זה הסתלקות כל הבחינות שיש בנו, הכל עולה לתיקון, וכפי ההכנה שלנו, אדם יכול לקבל משהו רוח נכון חדש בקרבי, לב חדש בא לאלוקים, נשמה חדשה, כוחות חדשים, יכולות חדשים, אין הגבלה אצל הקדוש ברוך הוא. ואנחנו מקבלים את ההתחדשות הזאת לפי האמונה שלנו, ובפרט שאנחנו זוכים להיות בהתקשרות עם הצדיק.
אז עכשיו זה להגיד לקדוש ברוך הוא כל חודש אלול, בוא נעשה, בוא נתחיל מההתחלה, בוא נפתח דף חדש, מה שהיה היה, העיקר זה להתחיל מההתחלה. זה שיר שירד באומן, המילים האלה, זה מילים אמיתיות. זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, אני יודע שהייתי בלגניס, עשיתי הרבה צרות, אני אומר, באמת, סתם רוח שטות שהייתה בי, תינוק שנשבע, לא יודע, אני שטותניק. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני שטותניק, עשיתי שטויות. וזה להציע לקדוש ברוך הוא להצעה, לפתוח דף חדש. לקדוש ברוך הוא, למה לך להתעסק עם מה שהיה? אני כל מוקר עושה. כן, בעזרת השם, זה העניין של ראש השנה, ובעזרת השם שנזכה כולנו להיות אצל רבנו באומן. אבל כמו שאמרנו והזכרנו כמה פעמים, שאם יהיה מניעות, יהיה קשיים, לא נגיע, רבנו לא מוגבל רק לאומן. לנו יש הלכה לנסוע לאומן. הלכה בחסידות, בעבודת השם. אבל צריך לדעת, רבנו לא מוגבל לפעול את התיקונים שלו רק באומן. איפה שאדם יהודי יהיה, אפרט אם זוכים להתקבץ ביחד, לפי הרצון, הלב, האמונה שלנו, ההתקשרות שלנו, ודאי בכל אתר, זה התיקונים של הצדיק פועלים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.